גבר אמיתי לא מוותר לעולם. אתה לא מוותר בחיים, אתה לא פרייר של אף אחד, תיזהר. תיזהר נשמה שלי, אתה לא מוותר לאשתך בחיים. מה אתה מדבר? אוי ואבוי. תמיד אמרו לנו לוותר ונפשי כעפר לכל תהיה. לא, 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 לא. גבר לא מוותר. גבר עושה כי צריך. מה פשט? שימו לב, שני גברים, שתי נשים, אישה א' אומרת לבעלה, חיים, לך לקניות בבקשה, בית ריק. יו, הרגע חזרתי מהעבודה, דחי דק. תני לנוח, תני לפתוח איתו, כוס קפה, עוגה. תקשיב, הבית ריק, לך לקניות. חיים יודע שאין לו ברירה, אוף, איפה המפתחות? טוב, בסדר, אני אלך לקניות, נו, יאללה, מה אני אעשה? גבר פרייר, גבר נמושה, מסכן, גבר אמיתי. יוסי צריך קניות, צריך קניות? מה צריך קניות? בוא נפתח את המקרר, אתה בעצמך פותח את המקרר, כן? אתה לא מחכה, פותח את המקרר, מה צריך? חלב, אין, אין ביצים, אין חלב, אין מרגרינה, אין זה. בוא נעשה רשימה מהר, שעה וחצי אני פה. אותו מעשה, אותה תוצאה, אבל התוצאה הסופית אחרת לגמרי. בגבר הביתה, בנמושה הביתה, מסכן. גבר אמיתי, תזכרו את זה בחיים, כל החיים, לא מוותר. גבר עושה כי צריך, הבית הזה הוא שלי, המשפחה הזאת היא שלי, לא פחות ממה שהיא שלך. לכן אני גם אעשה פה כלים אם צריך, אני גם אעשה ספונג'ה אם צריך, כל מה שצריך אתה אמור לעשות אפילו בלי שהיא תגיד לך. כי זה הבית שלך, זה אחריות שלך, אתה בחיים לא מתנער מאחריות. ברגע שאתה מתנער מאחריות ובסוף עושה את זה כי אתה מפחד ממנה, חביבי, אתה תראה מסכן.